אין כמו מתנה משמחת. אתם יודעים, מתנה שאתם מעניקים למישהו, וזה בדיוק מה שהוא רצה. כזו שמראה לו שהוא חשוב לכם ושאכפת לכם. העובדים וגם הלקוחות שלכם מאוד שונים אחד מהשני, ואת כל אחד מהם תשמח מתנה שנותנת את החופש להחליט. מסובך? עם Happy Gift תוכלו לעשות זאת בקלות. Happy Gift מאפשר לעובדים שלכם לבחור לעצמם את המתנות שהם הכי רוצים. רשתות אופנה, מסעדות, ארוחות בוקר, צימרים, קולנוע ועוד חוויות. כן, לא רק מתנה אחת ניתן לקנות עם Happy Gift. רוצים לתת יותר? Happy Gift ניתן לטעינה מחודשת ותוכלו להעניק שוב ושוב באמצעותו מתנות נוספות, לימי הולדת או לחגים. Happy Gift מגיע ככרטיס נטען או כמתנה דיגיטלית. בכל רגע נתון הם יוכלו להיכנס לאפליקציה של Happy Gift עם מספר הכרטיס שלהם ולראות את יתרת הסכום ואת רשימת האפשרויות העומדות בפניהם, ויוכלו לרכוש ישירות מכאן כל מה שירצו. Happy Gift, עוזרים לכם לעשות את העובדים שלכם happy.